יש לי רקע בטיפול, אני פסיכולוגית, למדתי בחו"ל. תמיד מאוד התעניינתי בטיפול זוגי, ורציתי משהו ממש פרקטי. חיפשתי סוג של קורס שיהיה מאוד מאוד פרקטי, שייתן לי הנחיות מאוד ברורות בתוך הקליניקה. קיבלתי מענה מעולה, אני מאוד מאוד מרוצה. חבל שזה היה כזה קצר, אבל הקורס זה היה בדיוק מה שציפיתי. אני רציתי משהו מאוד מאוד פרקטי, ועל זה קיבלתי מענה. יש המון תרגול בקורס, זה לא רק תיאוריה, אנחנו ממש מביאים את זה לשטח, לקליניקה. אנחנו למדנו ללכת שלב שלב בטיפול, מה לעשות, זה נותן מאוד הנחיות ומפת דרכים, מה אנחנו מחפשים בתוך הטיפול ולאן אנחנו רוצים להגיע, וכל הדרך באמצע. אמילי מאוד מאוד דידקטית, זאת אומרת, היא מאוד מסבירה, מאוד לאט, היא מוודא שכולם הבינו. אני הרגשתי שאין מצב שאני יוצאת ממפגש ולא הבנתי. הקורס היה אפקטיבי למרות שהיה בזום. תמיד כיף להיפגש, אפילו שבזום. גם התרגולים הצלחנו לעשות בזום, זאת אומרת, עשינו תרגולים שהם סוגרים חדרים קטנים, אז אנחנו קבוצות קטנות, אז הרגשתי שזה מאוד אפשרי לעשות את זה בזום. למי שמתלבט, אם הוא מחפש משהו ממש פרקטי, מפת דרכים, טיפול בשיטה מאוד מאוד מקצועית, מאוד ברורה, אז אני מאוד ממליצה לקורס הזה.